בשבת הקרובה אנחנו נקרא את פרשת זכור. פרשת השבוע היא פרשת ויקרא. אבל המפתיר, מכיוון שזו השבת שלפני פורים, בשבוע הבא ביום רביעי בערב יהיה פורים, אז קוראים את פרשת זכור. זכור את אשר עשה לך עמלק. יש איזו נקודה מעניינת בעניין של עמלק. דיברנו הרבה מאוד על זה בעבר, לא, על הסוגיה של עמלק, על גם פרשת בשלח. אני רוצה להתמקד היום אבל בדבר מאוד מעניין, וזה שכשמתוארת המלחמה, כשבני ישראל יוצאים ממצרים, לפני שמקבלים תורה, זאת אומרת, במהלך, כנראה קצת אחרי חודש, אחרי יציאת מצרים, המרחק בין יציאת מצרים למתן תורה היה 50 יום, מי"ט ו' בניסן עד ו' בסיוון. המלחמה שעמלק ערך עם עם ישראל הייתה ברפידים. כן, ורפידים היא התחנה האחרונה לפני הר סיני. כתוב, וייסעו מרפידים ויבואו הר סיני, מדבר סיני. עכשיו, המלחמה הזאת הייתה כאשר מגיע עמלק, הוא מגיע מרחוק, הוא מגיע, עמלק יושב בארץ הנגב, כך אמרו המרגלים כשמשה שלח יותר מאוחר לרגל את הארץ. המקום של עמלק, האזור שבו ישב עמלק, היה ארץ הנגב. ארץ הנגב זה דרום הארץ, ואחת מהערים שישבו בהם העמלקים הייתה ערד. ערד הייתה עיר של עמלקים. הוא מגיע לאזור רפידים, שזה מאוד רחוק יחסית, זאת אומרת זה כמעט קצה של המשולש של חצי האי סיני דרומה. ובואו נראה את שני הפסוקים הראשונים ונתמקד בדבר מאוד מעניין שצריך לשים לב אליו. ויבוא עמלק, כתוב בפסוקים, כאמור זה בסוף פרשת בשלח, אנחנו נקרא את זה כמפתיר של פרשת השבוע הזו, פרשת ויקרא. ויבוא עמלק וילחם עם ישראל ברפידים. אז כתוב שבא והוא עשה מלחמה, ולא מפורט פה יותר מדי. בספר דברים כתוב, ויזנב בך כל הנחשלים אחריך, ואתה אהיה ויגיע וכו'. היום בשבת קוראים את כי תיסע, לא? לא בשלח? זכור את אשר עשה מלחם בלב, לא? בשבת הקרובה נקרא פרשת ויקרא, והמפתיר הוא זכור את אשר עשה לך עמלק. זה כי תיסע. שזה בכי תצא, בספר דברים. עכשיו בתיאור, בספר שמות, בתיאור בספר שמות של המלחמה כתוב, ויבוא עמלק וילך להם ישראל ברפידים. ויאמר משה ליהושע, בחר לנו אנשים וצא יילחם בעמלק, מחר אנוכי ניצב על ראש הגבעה ומטה האלוהים בידי. עכשיו צריך להבין את זה, עמלק מגיע ותוקף את עם ישראל. משה שולח את יהושע להדוף את המתקפה הזאת, אבל למעשה כתוב פה לכאורה שהמלחמה תהיה מחר. למה לחכות למחר? הוא תוקף עכשיו, זה לא שאנחנו יוזמים את המלחמה ואנחנו יכולים לקבוע את העיתוי. יש מתקפה כבר עכשיו שמתרחשת, ומשה אומר ליהושע, מחר אנוכי ניצב על ראש הגבעה, כלומר אתה תלך לקרב ואני אתפלל מעל ראש הגבעה, רק כתובה פה המילה מחר, מחר. אני קראתי לשיעור הזה, וזה נושא מאוד עמוק, שאני היום, לא נספיק היום לדבר על כולו. הכותרת של השיעור זה מלחמת עמלק, או המלחמה בעמלק, אנשי העתיד מול אנשי ההווה. אז בואו נראה כמה דברים מאוד מעניינים. יש כמה מקומות בהיסטוריה, ההיסטוריה שמתוארת בתנ״ך, שבו יש לנו קונפליקט עם עמלק. אז קודם כל כאן, זו הפעם הראשונה, ויבוא עמלק וילך עם ישראל ברפידים מיד אחרי יציאת מצרים, אבל גם במגילת אסתר. מגילת אסתר, כידוע, המן הוא מזרע עמלק. המן בן אבדתא האגגי, אגג היה מלך עמלק בתקופת שאול המלך, עוד נגיע לשם גם. אבל בואו נקרא שוב קטע מתוך מגילת אסתר, שגם שם מוזכר העניין הזה. בואו נראה.
הסיפור של המגילה, אני מניח, ידוע. אני רק אציין את העובדה שבפרק ה' במגילת אסתר, אנחנו כבר אחרי שאסתר מגיעה למלך ומזמינה אותו למשתה עם המן. וההזמנה למשתה היא לא פשוטה. מדוע? מכיוון שאסתר בעצמה חוששת, כי היא מכירה את דתי פרס ומדי, הרי מרדכי שולח אותה ללכת להתחנן על עמה, נכון? אז היא אומרת לו, אני לא יכולה, כתוב שבדתי פרס ומדי שאסור לבוא אל המלך בלי רשות, בלי להיקרא, בלי פגישה מתוכננת מראש, ואני לא נקראתי לבוא אל המלך. אומר למרדכי, כדי להציל את עם ישראל, תסכני את חייך ותיכנסי למלך אשר לא כדת. אז היא אומרת לו, אוקיי, נתפלל, נצום, לך כנוס את כל היהודים ואני אבוא אל המלך אשר לא כדת. והיא מגיעה אל המלך. עכשיו, אני תמיד רוצה לציין את הנקודות האלה. המלך אחשוורוש יודע שאסתר יודעת את חוקי פרס ומדי. והיא יודעת שלבוא למלך בלי להיפגש איתו, אפילו אם זה אשתו של המלך, זה לפי דתי פרס ומדי, זה עונש מוות. אחת דתו להמית. המלך יודע את זה. ולכן המלך יודע שאסתר יודעת את זה. ולכן כשאסתר מגיעה, המלך בהפתעה, והוא מבין שיש פה משהו מאוד דחוף. אחרת היא לא הייתה מסכנת את חייה. אז הוא מושיט לה את שרביט הזהב, והוא שואל אותה מה העניין. ואז היא אומרת לו, אם על המלך טוב יבוא המלך והמן אל המשתה אשר אעשה, אני הולכת לעשות לכם משתה ואני רוצה שתבוא למדבר. היא לא מסבירה לו מה רמת הדחיפות, משתה, מה פתאום, ולמה זה סיבה לסכן את חייה, ומה פתאום המן בפגישה הזאת, בפארטי, במסיבה הזאת. אוקיי, אבל המלך לא שואל שאלות, אומר לו, אוקיי, זה מה שאת רוצה, אני משתאות ומסודר אצלי, אין בעיה. אז הם באים למשתה, ובמשתה הוא מאוד סקרן. אז כתוב ככה, אני מצטט מתוך המגילה. פרק ה' פסוק ה'. ויאמר המלך לאסתר במשתה היין, מה שאלתך ויינתן לך ומה בקשתך עד חצי המלכות ותעס. ותען אסתר, התשובה שלה היא מאוד מאוד לא מובנת. ותען אסתר ותאמר, שאלתי ובקשתי, אם מצאתי חן בעיני המלך, ואם על המלך טוב, לתת את שאלתי ולעשות את בקשתי, יבוא המלך והמן אל המשתה אשר אעשה להם, ומחר אעשה כדבר המלך. זאת אומרת, במשתה הראשון היא אומרת לו, אתה רוצה לדעת למה באתי, נכון? אוקיי, אז בוא נעשה עוד משתה, מחר, ומחר אני אעשה כדבר המלך. מחר אני אגיד לך. אתם יכולים לתאר לעצמכם מה עובר לו בראש, מה הקטע פה, מה העניין? מה זאת אומרת שהיא מסכנת את חייה בשביל לעשות משתה? אוקיי, אז במשתה לפחות תגידי, לא, מחר. המלך אבל לא שואל שאלות. אוקיי? המן, שהוזמן למשתה הראשון, הרי היא מבקש ממנו שוב, אם על המלך טוב לתת את שאלתי ולעשות את בקשתי, יבוא המלך והמן אל המשתה אשר אעשה להם. מחר. זאת אומרת, המן נמצא עכשיו איתה עם המלך במשתה. היא אומרת, גם מחר אני רוצה משתה ושגם המן יבוא. ויצא המן ביום ההוא שמח וטוב לב. כי הוא מוזמן למשתאות, יש להניח שגם הוא לא מסרב, אבל מה שעשה אותו שמח וטוב לב זה שהוא מאוד מקורב למלך, והמלכה גם כן מאוד מעריכה אותו, והיא לא יכולה לעשות משתה בלעדיו. וכראות המן את מרדכי בשער המלך, ולא קם ולא זם ממנו, ויגמלא המן חימה. במשתה הראשון הוא יוצא, הוא רואה את המן, את מרדכי, ומרדכי לא משתחווה לו. ואז הוא מגיע הביתה שר וזעף, ואשתו אומרת לו, מה קרה? ויספר להם לאשתו ולזרש אשתו, אז כך כתוב, לאשתו ולמשפחתו. ויספר להם המן את כבוד עושרו ורוב בניו, ואת כל אשר גידלו המלך, ואת אשר נישאו על כל השרים ועבדי המלך. על כל השרים ועבדי המלך. ויאמר המן, אף לא הביאה אסתר המלכה עם המלך אל המשתה אשר עשתה כי עם אותי, וגם למחר אני קראו לה עם המלך. שימו לב למילה מחר, שחוזרת על עצמה שוב. זאת אומרת, גם אסתר אומרת מחר, וגם הוא מציין את זה, המן, שמחר הוא קראו לה עם המלך. ואז הוא אומר, אבל, וכל זה איננו שווה למחול את אשר אני רואה את מרדכי היהודי שבשער המלך. כי הוא לא משתחווה לי וזה מאוד מרגיז אותי, ותאמר לו זרש אשתו וכל אוהביו, יעשו את גבוה 50 אמה, ובבוקר אמור למלך ויתלו את מרדכי עליו. נכון? עכשיו, מה קרה שם בעצם?
המן בעצמו, והיית בדבר בעיני המן ויעש העץ, הוא בעצמו עושה את העץ הזה. מיד בבוקר, המשטר נקבע לערב, מיד בבוקר, עם שחר, הוא הולך למלך כדי לקבל אישור להרוג את מרדכי, וכולנו יודעים מה קרה, נכון? נדדה שנת המלך, ואז הוא אומר לאמן, בסופו של דבר, קח את הלבוש ואת הסוס, ועשה כאן למרדכי היהודי, וכל היום, במקום לקלוט את מרדכי כבר מהבוקר, כל היום הוא נותן לו כבוד מלכים, שבו הוא עומד וצועק בכל העיר, ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו. בלילה ההוא היה המשתה, ובאותו לילה הוא נתלה. המן, נכון? אנחנו רואים פה דבר מעניין, שהמפלה של המן הייתה מחר. נכון? אסתר אמרה, מחר, ואכן מחר, תלו אותו. אותו דבר אנחנו מוצאים אצל המלאק. בפעם הראשונה, הרי האמן הוא מצאצב של המלאק, אבל במלחמה הראשונה עם המלאק אנחנו מוצאים שוב, כמו שהדגשתי קודם לכן, ויבוא המלאק וילך עם ישראל ברפידים, ויאמר משה ליהושע, בחר לנו אנשים, מחר. ובאמת כתוב, ויחלוש יהושע את המלאק ואת עמו ואת לפי חרב. על זה אומרת הגמרא דבר מעניין. זה לא גמרא, זה ילקוט שמעוני, זה במדרש. בילקוט שמעוני כתוב כך, הוא מחר יעשה כדבר המלך, כך אסתר אומרת למלך אחשוורוש, כן? שואל המדרש, מה ראתה אסתר לומר מחר? אלא שכל זרעו של המלך למודים ליפול למחר. וכן הוא אומר, מחר אנוכי ניצב על ראש הגבעה. אז הנה המדרש קושר את שני הדברים האלה, והוא אומר כלל מעניין שצריך להבין אותו, זרעו של המלך נופלים ביד ישראל למחרת. תמיד. עכשיו בואו תראו שזה לא נגמר עוד קל. יש פה עוד כמה דברים כאלה מאוד מאוד מרתקים, בעוד שלושה מקומות. תלו את המן. בסוף המגילה כתוב, בפרק ט', שביום שבו סיבו אויבי היהודים להינקם בהם, ביום שבו נפל הפור, ונהפוך הוא אשר ישלטו היהודים מהם הבשונא, נכון? אז הייתה מלחמה ביהוד ג' באדר בכל 127 מדינות המלך אחשוורוש, שבו היהודים שולחים יד במבקשי נפשם. באותו יום, כתוב במגילה, ביום ההוא בא מספר ההרוגים, ביום ההוא זה יהוד ג' באדר, ביום ההוא בא מספר ההרוגים בשושן הבירה לפני המלך, ויאמר המלך לאסתר המלכה, בשושן הבירה הרגו היהודים ואבד 500 איש, ואת 10 בני המן, בשאר מדינות המלך מעשו מה שאלתך וינתן לך ומה בקשתך עוד ותעש. יותר מאוחר במגילה כתוב שבכל 127 מדינות, נהרגו 75,000 עמלקים, כלומר תומכי המן. שואל עכשיו המלך אחשוורוש, הואיל ועוד לא היה תקשורת מפותחת בימים ההם, אז ארמון המלוכה שהיה בשושן הבירה, בסוף היום הגיעו המספרים רק משושן, לא מכל 127 המדינות, והמספרים, כפי שאומר אותם המלך אחשוורוש לאסתר, בשושן הבירה הרגו היהודים ואבד 500 איש ועוד את 10 בני המן. ואז הוא שואל אותה, האם את מרוצה? ומה שאלתך וינתן לך ומה בקשתך עוד ותעש? אם זה לא מספיק, אז אם יש לך עוד בקשות, בבקשה. מה היא אומרת לו? ותאמר אסתר, אם על המלך טוב יינתן גם מחר ליהודים אשר בשושן לעשות כדת היום ואת 10 בני המן יתלו על העץ. ושוב יש מחר. בסדר, אז כבר בתוך המגילה יש לנו שני מחר, ויש לנו עוד מחר אחד בעמלק, בהתחלה, כן? מחר אנוכי ניצב על ראש הגבעה. עכשיו בואו תראו כמה דברים מעניינים. כאמור, בשבת הזאת אנחנו נקרא את פרשת זכור. פרשת זכור, זכור את אשר עשה לך עמלק מופיעה בספר דברים, פרשת מתעצה. יש לנו מצווה, זכור את אשר עשה לך עמלק בדרך הזה, אתכם ממצרים אשר קרחה בדרך, ויזנב בחי כל הנחשלים אחריך, ואתה יהיה ויגיע ולא ירא אלוהים, והיה. עכשיו הנה הציווי בתורה. והיה ואניח השם אלוקיך לך מכל אויביך מסביב, בארץ אשר וכולי, ואחרי שתגמור לטפל בעמי כנען, תמחה את זכר עמלק מתחת השמיים, לא תשכח. באמת אם אנחנו הולכים אל ההיסטוריה, זה קרה. יהושע כובש את הארץ, 7 שנות מלחמה, 7 שנות כיבוש, 7 שנות חלוקה, 14 שנה הארץ נכבשת לפני בני ישראל וכולי. לוקח זמן עדיין לגמור. הממלכה הראשונה, הפעם הראשונה שיש מלך בישראל זה בערך 400 שנה אחרי זה. שאול המלך הוא המלך, הוא מומלך כאשר הקדוש ברוך הוא אומר לשמואל הנביא למשוח אותו למלך. והקדוש ברוך הוא מצווה את שמואל הנביא
להורות לשאול המלך, עכשיו, אחרי שכבר נכבשה הארץ ויש כבר מלך בישראל, הדבר הראשון ששאול צריך לעשות זה לסגור חשבון עם המלך. אז הוא מקבל את הציווי הזה, וזה מתואר בספר שמואל א' פרק ט"ו, לך והכית את עמלק. אז הוא אומר לו, תעשה בדיוק מה שכתוב בתורה, ולא תחמול עליו, והכית מאיש ועד אישה, כמו שכתוב, תמחה את זכר עמלק. מה קרה במלחמה הזאת? שוב, מעניין מאוד. ויך שאול את עמלק מחבילה בואכה שור אשר על פני מצרים. ויתפוס את אגג מלך עמלק חי. ואת כל העם אחרים לפי חרב. זו הייתה מלחמה, ובמלחמה הזאת כתוב שבאופן עקרוני, חוץ מאגג, הוא השמיד את עמלק. זה אחרים לפי חרב, הכוונה היא הרג אותם. כלומר, הוא מחסל את עמלק, צריך להבין, הוא לא חיסל לגמרי את עמלק, כי עמלק, אמנם העיר המרכזית שלו הייתה בערד, ואגב, שם הייתה מלחמה. כתוב ששאול מגיע עד עיר עמלק. עיר עמלק זה ערד, אבל ערד הייתה העיר המרכזית כאשר העמלקים עדיין היו מפוזרים בכל מיני כפרים מסביב. המלחמה של שאול הייתה עם עמלק שיושב בערד, אבל כתוב פה שהוא בכל זאת ניקה את השטח מחבילה בואכה שור אשר על פני מצרים. ויתפוס את אגג מלך עמלק חי ואת כל העם אחרים לפי חרב. ויחמול שאול והעם על אגג ועל מיטב הצאן והבקר וכולי, אוקיי? הוא לא הרג את הגג באותו יום, הוא לא הרג את זה באותו יום, והוא לקח גם שלל. הקדוש ברוך הוא מתגלה לשמואל הנביא, כך כתוב בפסוקים הבאים, ויהי דבר השם אל שמואל אמור, ניחמתי כי המלכתי את שאול למלך כי שב מאחריי, ודברי לא הקים. ויהי איחר לי שמואל ויזעק אל השם כל הלילה. שמואל מבין שהקדוש ברוך הוא מאוד כועס על שאול, והוא מתפלל להשם, שימו לב, כל הלילה. איזה לילה זה? הלילה שאחרי המלחמה. הייתה מלחמה, בלילה הקדוש ברוך הוא אומר לשמואל שהוא התחרט שהוא ניחמתי כי המלכתי את שאול למלך. שאול מתפלל כל הלילה וכתוב כך. וישכם ששמואל לקראת שאול בבוקר, הוא הולך לפגוש אותו בבוקר, ויגד לשמואל לאמור, ויוגד לשמואל לאמור, בא שאול לכרמלה. ואז הם נפגשים, שמואל ושאול, ושאול אומר לשמואל, הקימותי את דבר השם, כי בגדול באמת הקים את המצווה, קיים את המצווה של השמדת עמלק. ושמואל אומר לו, זה לא כמו שאתה חושב. אתה לא עשית מה שצריך, והקדוש ברוך הוא בעצם החליט שאתה לא תהיה המלך יותר. ואז מתפתח ביניהם דין ודברים, ושאול אומר לו, אבל אני קבעתי מסיבה להיום, ואמרתי שאתה צריך להיות בקהל, אם אתה לא תבוא, אז ייפגע כבוד המלכות. שימו לב לדיון פה, שם בהמשך הפרק, פסוק לעמד, ויאמר חטאתי, אתה כבדני נא נגד זקני עמי ונגד ישראל, ושוב עמי, והשתחוויתי להשם אלוהיך. אז הוא אומר, חטאתי, אבל תכבד אותי ותגיע. וישב שמואל אחרי שאול, והשתחו שאול להשם. אז הוא מגיע איתו למסיבה הזאת, של מסיבת הניצחון על עמלק. ואז שמואל אומר כך, ויאמר שמואל, הגישו אליי את אגג מלך עמלק. וילך אליו אגג מעדנות, ויאמר אגג, אכן שר מר המוות, וזה מה שקורה שם. ויאמר שמואל, כאשר שקלה נשים חרבך, העמלקים היו רוצחים, ואגג היה ראש המאפיה, המלך של עמלק. אז אומר לו שמואל, כאשר שקלה נשים חרבך, כן תשקל מנשים אימך, וישסף שמואל את אגג לפני השם בגלגל. ומה שקרה שם, שוב אנחנו מוצאים את אותו דבר, בלי להזכיר את המילה מחר, אבל זה מה שקרה. אגג, מלך עמלק, לא הומת עם כולם, עם כל העמלקים, אלא למחר. שוב אנחנו חוזרים לדברי המדרש, שלמודים עמלק להיות נופלים ביד ישראל למחר. למה? מה העניין פה עם המחר הזה? עכשיו אנחנו נמצא את זה בעוד מקום אחד, זה לא רבים יודעים כי לא רבים מכירים את התנ"ך, אבל בהמשך ספר שמואל יש סיפור מעניין, בואו נראה. צריך להכיר טיפה את הרקע שלו בפרק למד. אני אתן לכם את הרקע של הפרקים הקודמים. כידוע שמואל, שאול, אחרי שבעצם הקדוש ברוך הוא אמר לשמואל הנביא להמליך את דוד, והדבר הזה נודע לשאול, היה מתח בין שאול למלך לבין דוד שעוד לא היה מלך, עוד לא היה מלך רשמי.
ושאול רצה להרוג את דוד. אז בפרק כ"ז בספר שמואל א' כתוב שאחרי שדוד התחמק משאול בכל מיני הזדמנויות שהוא כמעט הרג אותו, החליט דוד שהוא לא רוצה לשחק יותר עם זה, והוא חייב לברוח למקום ששאול לא יכול לתפוס אותו. וכתוב שהוא ברח מאזור יהודה, איפה שהוא גר שמה, עם אנשיו, הייתה לו קבוצה של 600 אנשים שהלכו איתו לכל מקום, עם דוד, והוא בורח לגת. גת הייתה עיר פלישתית. המלך של גת קראו לו אחיש, אחיש מלך גת, ודוד בורח אליו ואומר לו, תשמע, אני נגד שאול, ואני בעצם עורק, ואני רוצה לחסות פה, תחת חסותך. באמת, כתוב ששאול שמע שדוד ברח לגת, והוא אמר, אוקיי, אז אין טעם יותר לרדוף אחריו, ובצורה כזו זה בעצם המגע האחרון ביניהם, או הניסיון... עד אז שאול ניסה להרוג אותו, ואחרי זה הוא אמר, הוא התייאש מלהרוג אותו, כי הוא הלך למקום שאין לשאול יכולת להגיע אליו. עכשיו, הוא הגיע לגת, ובשלב מסוים כתוב שם שהוא אמר למלך גת, דוד, הוא רכש את אמונו, וניסה לשכנע אותו שהוא באמת ערק, והוא נגד שאול ונגד מחנה ישראל, ובשלב מסוים הוא פונה לדוד, פונה לאחיש מלך גת ואומר לו, תראה, יש לי פה קבוצה של 600 אנשים, למה שנשב אצלך במרכז העיר גת? תן לי איזה כפר, מקום קצת יותר ככה רחוק, שאני אוכל להיות שם עם האנשים שלי. אז כתוב שדוד, שאחיש אכן נענה לו ונתן לו עיר, שנקראת ציקלג. ודוד ישב בציקלג עם 600 האנשים שלו. יותר מאוחר, בפרק כ"ט, הפרקים האלה מתארים את המאבק שהיה בין הפלישתים לבין שאול, לבין עם ישראל. אז מה שקרה זה ששרני פלישתים החליטו לעלות לעמק ישראל, מהאזור של גת, אשקלון, אשדוד, האזור ההוא הדרומי, לעמק ישראל כדי להילחם עם שאול, שאול ועם ישראל. אז הם אספו את כל האנשים שלהם, מאות ואלפים, של פלישתים, ובין יתר האנשים שבאו היה גם אחיש מלך גת. אחיש מלך גת בא עם האנשים שלו, ודוד הצטרף אליו למלחמה עכשיו, כי דוד הרי כל הזמן משחק את זה שהוא נגד ה... עכשיו, מה שהוא היה עושה דוד כדי לרכוש את אמונו, הוא אגב היה בציקלג 4 חודשים ויומיים עם כל האנשים שלו. עכשיו, מה שהוא היה עושה, הוא היה הולך ונלחם עם כל מיני לא יהודים, גשורים, כל מיני עמים אחרים, והיה מביא שלל, והיה מספר לאחיש מלך גת, מלך גת, שהשלל הזה הגיע מהיהודים, כלומר שהוא נלחם עם עם ישראל, דוד. הוא שיקר לו. עכשיו, כל מקום, מה? כן, נכון. הוא כאילו, אז עכשיו הוא שיקר לו, ומה שהוא עשה זה בעצם נוצר, הוא להבטח את עצמו, בכל מקום שהוא הלך והיכה, ולקח שלל מהגויים שהיו שם בסביבה של הנגב, הוא הרג את כולם ולא השאיר נפש חיה כדי שאף אחד לא ידווח לאחיש מלך גת שהשלל הזה לא הגיע מיהודים. ואז הוא סיפר לו, אני נלחם ביהודים כי אני עכשיו בצד שלכם. כן? עכשיו, אחיש מלך גת מאוד האמין לו, לדוד, והוא החליט לקחת אותו איתו למלחמה בעמק ישראל יחד עם כל הפלישתים. באו סרני פלישתים. סרני פלישתים זה הבכירים במטכ"ל או הלידרים של הפלישתים, ואמרו לאחיש מלך גת, מה אתה מביא אותו? הוא יהודי. אז הוא אומר להם, מה זאת אומרת? הם לא מבינים, הוא ערק, עכשיו הוא לגמרי אחד משלנו. סרבו הסרנים, סרני פלישתים, סרבו לקבל את דוד, הם אמרו, זה לא בטוח, הרי הוא זה שהרג את גוליית, אז. אנחנו לא קונים את זה שהוא בצד שלנו, תחזיר אותו. אוקיי? אז בא אחיש מלך גת לדוד ואומר לו, תשמע, אל תיקח את זה אישית, אני ממש מאמין בך והכל, אבל הסרנים מתנגדים, תחזור. ואז קרה האירוע המעניין הבא. הוא חוזר חזרה לציקלג. הוא כבר היה בדרך להגיע יחד עם הפלישתים לעמק ישראל, אבל שלחו אותו חזרה. אז תראו מה מתואר, בפרק למד. ויהי בבוא דוד ואנשיו ציקלג ביום השלישי. כלומר, ביום השלישי של המסע לכיוון עמק ישראל עם כל הפלישתים,
הוא חוזר חזרה לצקלג עם האנשים שלו. ומה שקרה, ויהי בבוא דוד ואנשיו צקלג ביום השלישי, ועמלקי פשטו אל נגב ואל צקלג, ויקו את צקלג, וישרפו אותה באש, וישבו את הנשים אשר בה מקטון ועד גדול, לא המיתו איש, וינהגו וילכו לדרכם. כלומר, בינתיים, העמלקים שהיו באזור שם, שדוד אגב היה נלחם בהם גם כן כדי... ואז הוא סיפר לאחיש מלך גד, שהוא כאילו נלחם ביהודים, אבל העמלקים היו, היה שם עמלקים ועוד כל מיני קבוצות אחרות. אז העמלקים ניצלו את העובדה שדוד ואנשיו הלכו למלחמה עם הפלישתים כנגד שאול, ובינתיים הם באו וכבשו את צקלג, שרפו אותה באש, זה העיר שבה ישב דוד, כן? וישבו את הנשים אשר בה מקטון ועד גדול, לא המיתו איש, אבל הם לא הרגו אף אחד. וינהגו וילכו לדרכם, ואז דוד חוזר לעיר, ויבוא דוד ואנשיו אל העיר, והנה שרופה באש. ונשיהם ובניהם ובנותיהם נשבו. וישא דוד והעם אשר איתו את קולם ויבכו, עד אשר אין בהם כוח לבכות. זה היה מבחינתם אסון גדול מאוד, כי הם לא ידעו קודם כל מה קרה איתם, נהרגו או לא נהרגו, בכל מקרה הם אינם והעיר שרופה. ושתי נשי דוד נשבו. אחינועם הישראלית ואביגיל אשת נבל הכרמלי, ותצר לדוד מאוד, כי אמרו העם לסוקלו, כי מרה נפש כל העם, איש על בניו ועל בנותיו, והתחזק דוד בהשם אלוהיו. כלומר, היה פה מצב שבו ה-600 אנשים שהיו איתו עם דוד, באו אליו בטענה ואמרו לו, תשמע, אנחנו נתנו בך אמון, תראה אבל מה קרה, תראה איזה אסון, איבדנו את כל רכושנו ואת נשינו ובנינו ובנותינו, והתחזק דוד בהשם אלוהיו. ואז הוא שואל באורים ותומים האם ללכת לרדוף אחרי הגדוד, דהיינו העמלקים האלה, והקדוש ברוך הוא אומר לו, לך. בהמשך כתוב שמה שהוא רודף אחריהם, הוא מגיע, הוא רואה, הם פוגשים שמה בין היתר, כשהם רודפים אחרי הגדוד הזה, הם פוגשים נער מצרי. ואנשי דוד מביאים את הנער הזה לדוד, ודוד מראיין אותו, שימו לב מה הוא... איך הולך שם הדו-שיח? בפרק למד, פסוק י' ג' ויאמר לו דוד, לנער המצרי הזה, למי אתה ואם מזה אתה? למי אתה, הכוונה היא, זה היה נראה שהוא עבד, אז הוא שואל אותו, מי האדון שלך ואם מזה אתה? אז הוא אומר לו כך, ויאמר נער מצרי אנוכי, עבד לאיש עמלקי, ויעזבני אדוני כי חליתי היום שלושה. כלומר, הייתי חולה והם היו חייבים להמשיך, הייתי חולה, לא יכולתי ללכת איתם, אז הוא עזב אותי כאן. זה היום השלישי שאני כבר כאן. ואז הוא מספר לו, אנחנו פשטנו נגב הקרתי ועל אשר ליהודה ועל נגב כלב ועל צקלג, וצקלג שרפנו באש. ויאמר אליו דוד, התורידני אל הגדוד הזה, תראה לי את הדרך, לאן הם הלכו? אני רוצה לרדוף אחריהם. ויאמר, ישבעה לי באלוהים אם תמיתני ואם תסגירני ביד אדוני, והורידך אל הגבול הזה. אל הגדוד הזה. הוא הבטיח לו שהוא לא יפגע בו לרעה ולא יסגיר אותו לאדוניו. ויורידהו, והנה נטושים על פני כל הארץ, אוכלים ושותים וחוגגים בכל השלל הגדול אשר לקחו מארץ פלישתים ומארץ יהודה. ויקם דוד, דוד, עכשיו הם היו הרבה יותר מאשר דוד ואנשיו, ולכן הוא חיכה עד הלילה. ויקם דוד מהנשף ועד הערב למחורתם. לא נמלט מהם איש, כי אם 400 איש נער, כלומר צעירים, אשר רכבו על הגמלים וינוסו. ויצל דוד את כל אשר לקחו עמלק, ואת שתי נשיו הציל דוד, ולא נעדר להם מן הקטן ועד הגדול, ועד בנים ובנות ומשלל, ועד כל אשר לקחו להם, הכל השיב דוד. כלומר, הוא היה חייב את זה בתור חוב מוסרי לאנשים שלו, הוא החזיר להם את הכל, למעשה, החזיר את כל המשפחות ואת כל הרכוש. בכל מקרה, כתוב כאן, ויקם דוד מהנשף ועד הערב למחורתם. אומר רש"י, שמה, למחורתם, זה פרק ל' פסוק י"ז, אומר רש"י, למחורתם, רש"י מצטט את המדרש שאמרנו, שציטטנו קודם לכן, למודים הם עמלקים ללקוט ביום מחר, שנאמר, מחר אנוכי ניצב על ראש הגבעה. לכך נאמר למחורתם, והנה אנחנו מוצאים בכמה מקומות, מאוד מעניין, גם אצל עמלק בפעם הראשונה, במלחמה שהייתה ברפידים, וגם אצל שאול, כשהגג הומת למחורת,
וגם אצל אסתר במגילת אסתר, פעמיים. נכון, היא מזמינה על המשתה מחר, ומחר תולים את המן, ואחרי זה כשכבר היה המלחמה עצמה ביוד ג' באדר, אז תולים את עשרת בני המן, וכתוב שהיא אומרת לו, מחר, יתלו מחר לעשות כדת היום. ואנחנו מוצאים גם את הדבר הזה אצל דוד. עכשיו, כמובן, השאלה שמתבקשת פה זה אם שאול השמיד את כל עמלק חוץ מהגג, איך נשארו עמלקים שדוד היה צריך ללחם בהם אחרי, זה היה אחרי שכבר, אחרי ששאול עשה את המלחמה ההיא, זה היה אחרי זה. אז כמו שאמרתי קודם לכן, העמלקים היו מפוזרים. הם היו שבטים שהיו בכל מיני מקומות, כמו שכתוב גם אצל שאול, שהוא הגיע לעיר עמלק, ועיר עמלק זה הערד, אבל הוא מכה אותם מחבילה בואכה שור אשר על פני מצרים, כי הם היו מפוזרים, היו חלק שהיו בעיר, זה היה המקום הכנראה המרכזי שלהם, אבל היו עוד כל מיני קבוצות, והם אלה שדוד טיפל בהם בעניין שראינו עכשיו. עכשיו, מה שרצינו כמובן להבין זה מה זאת אומרת מחר. למה? מה זאת אומרת שעמלק למוד ליפול מחר? ורואים את זה באופן עקבי, אבל מה העיקרון? אז כדי להבין את זה, בואו נראה כמה מקורות מעניינים. המקור הבא הוא מקור שכמעט כל שנה, אני מזכיר אותו כשמדובר בשיעורים על פורים, לפני פורים ובפורים, הרמב"ם בהלכות מגילה. הרמב"ם בהלכות מגילה ב... הלכה האחרונה, שם בפרק ב', אחרי שהוא מדבר על כל דיני פורים, הוא אומר בספר ההלכה שלו כמה דברים מעניינים שכאילו לא קשורים להלכה, אבל הוא מסכם את זה, הוא מסכם את הקונספציה של פורים. אז הוא מצטט פה מדרש, וכתוב ככה, וכך, אני מצטט את הרמב״ם שמצטט את המדרש. כל ספרי הנביאים וכל הכתובים עתידים להיבטל לימות המשיח, חוץ ממגילת אסתר. הרי קיימת כחמישה חומשי תורה. שימו לב, הוא מדבר פה על הנביאים והכתובים, שזה בתנ״ך, הרי זה ראשי תיבות של תורה, נביאים וכתובים. הוא מדבר פה על הנביאים והכתובים. אז כל ספרי הנביאים והכתובים עתידים להיבטל לימות המשיח, חוץ ממגילת אסתר. מגילת אסתר נמצאת בכתובים. הרי קיימת כחמישה חומשי תורה שקיימים לנצח, וכהלכות של תורה שבעל פה שאינם בטלים לעולם. עכשיו צריך להבין את זה, מה זאת אומרת שספרי הנביאים והכתובים מתבטלים? ומה המיוחד של מגילת אסתר? שהיא לא מתבטלת. אז אם מסתכלים על הנביאים והכתובים, על הנח, מה שנקרא, הנח הרי מתאר מספר יהושע עד חורבה, עד הקמת הבית השני. כן, כל תקופה של בערך 800-900 שנה. מה יש בספרי הנביאים והכתובים? אז כתוב שכל הנביאים כולם, 48 נביאים ושבע נביאות עמדו להם בישראל, ולא הוסיפו ולא גרעו על מה שכתוב בתורה, חוץ ממגילת אסתר. מה זאת אומרת שהם לא הוסיפו ולא גרעו? אסור להוסיף, לא תוסיף ולא תגרע. הם לא נותנים תורה חדשה, הם לא נותנים מצוות חדשות, הם לא נותנים הוראות חדשות. הנביאים באו כדי לשמר את תורת משה, להזהיר את העם לשמור את התורה, אז הם לא הוסיפו ולא גרעו. עכשיו, אז אם ככה, מה הם עשו? אם הם לא הוסיפו ולא גרעו, אז מה כתוב בנביאים? כתוב בנביאים את כל המצבים שבהם עם ישראל לא שמע לכל השם, ובאו הנביאים ויתרו בו, ובחלק מהמקרים עם ישראל זמנית חזר לדרך הנכונה, אבל בגדול הוא לא שמע לנביאים. עד כדי כך שחרב הבית. נכון? בתקופת ירמיהו הנביא, חרב בית המקדש הראשון. עכשיו, הנביאים יתריעו על זה קודם לכן. מה קרה כשחרב הבית הראשון? כשחרב הבית הראשון, בלוח השנה העברי, נוספו ארבעה אירועים שלא היו קודם לכן. צום תשעה באב, צום י"ז בתמוז, צום עשרה בטבת וצום גדליה. עכשיו, הדברים האלה הם חידוש שהתחדש בעקבות זה שעם ישראל לא שמע לתורת משה. אז כן התחדשו דברים, לא הנביאים חידשו אותם. הבחירה של העם חידשה, אבל כל התכלית של כל מה שכתוב בנביאים ובכתובים הייתה למנוע את המצב הזה, והם לא שמעו לנביאים, וכתוצאה מזה יש לנו בלוח השנה העברי לצערנו את ארבעת הימים העצובים האלה, שהם ימי צום ואבל על חורבן הבית, תשעה באב, י"ז בתמוז, עשרה בטבת וצום גדליה. זה עתיד להתבטל באחרית הימים.
אחרי את הימים, כשתבוא הגאולה השלמה ועם ישראל יחזור בחזרה לארצו, לא נצום יותר את צום תשעה באב ואת עשרה בטבת ויוד זין בתמוז וצום גדליה. זה הפירוש שזה עתיד להתבטל. לא דברי הנביאים, דברי הנביאים הם דברי נבואה. דברי הנבואה לא מתבטאים לעולם, זה דבר השם. אבל האירועים שבאו בעקבות זה שלא שמעו לנביאים, זה עתיד להתבטל. חוץ ממגילת אסתר, פורים לא התבטל. עכשיו, הרמב"ם ממשיך ואומר ככה, ואף על פי שכל זיכרון הצרות ייבטל, ימי הפורים לא יבטלו. והוא מביא פסוק בתוך המגילה. בפרק ט' במגילת אסתר כתוב שנאמר, וימי הפורים האלה לא יעברו מתוך היהודים וזכרם לא יסוף מזרם. לעולם, גם כשיבוא משיח. גם כשיבוא משיח נחגוג את פורים. למה? מה המיוחד בפורים? לכאורה, פורים זה עוד צרה שבאה על עם ישראל ועברה. כלומר, ברור, היה נס פורים, אבל מה הייתה גזרה? מה הייתה הגזרה? להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. והגזרה הזאת התבטלה על ידה ונהפוך. למה זה יהיה רלוונטי גם לתקופה של אחרית הימים? כי לכאורה זה עוד אפיזודה בתוך הניסיון של אומות העולם להשמיד אותנו שלא הצליחה. מה המיוחד בפורים? אז כתוב במגילה שהימי הפורים האלה לא יעברו מתוך היהודים, זכרם לא יסוף מזרם. עכשיו, כדי להבין את הדבר הזה שהוא דבר עמוק, צריך להוסיף לזה עוד מקור אחד, שנראה לכאורה לא קשור, אבל הוא בהחלט קשור, וזה המשנה המפורסמת במסכת סנהדרין. סנהדרין דף צדיק. כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. שנאמר, ועמי כולם צדיקים לעולם ירשו ארץ נצר 200 מעשה ידי להתפאר. מה כתוב כאן? שכשהעולם הזה ייגמר, העולם הזה הוא עולם זמני, שיש לו זמן קצוב. כשהוא יגיע לסיום תקופת הצורך בקיומו, אז הוא ייגמר ויתחיל העולם הבא. העולם הבא הוא לא ורסיה משופרת של העולם הזה, העולם הבא הוא עולם הנצח, בעוד שהעולם הזה הוא עולם העבודה, ולכן הוא קצוב בזמן. מה שכתוב במשנה הזאת, זה שכל עם ישראל, כל יהודי, כל אחד מישראל, שהוא ישראל אגב, ישראל שהאמיר אז הוא לא יהודי, אבל כל ישראל, כל מישהו ישראל, יש להם חלק לעולם הבא. יעקב אבינו, בסוף ימיו, ביום האחרון לחייו, קורא לילדיו, הוא אומר להם, ויקרא יעקב אל בניו ויאמר, יאספו ואגיד אליכם את אשר יקרא אתכם באחרית הימים. יקבצו ושמעו בני ישראל, ושמעו אל ישראל אביכם. יעקב בתורה מתייחס למושג שנקרא אחרית הימים. אחרית הימים זאת אומרת הזמן שבו העולם הזה מגיע לקיצו. והוא אומר להם, יקבצו, הוא מדבר פה על קיבוץ גלויות שיהיה באחרית הימים, אבל תזכרו שמוזכר פה, הוא אומר להם כך, אחרית הימים, כלומר הוא רצה להגיד, והוא לא אמר, נלקחה ממנו נבואה, אבל הוא רצה לדבר לאן עם ישראל הולך. עם ישראל הולך לאחרית הימים. אני עובר לעוד מקור, אחרי זה נצרף את הכל. בנבואת בלעם, בלעם נקרא לקלל את עם ישראל, יוצאות לו מן הפה ברכות, ואז בלק מגרש אותו ואומר לו, אתה יודע מה, לפני שאתה מגרש אותי, בוא אני אגיד לך עוד דבר, לך ואגיד עליך את אשר יעשה העם הזה לעמך באחרית הימים. והוא אומר לו כל מיני דברים, ובין היתר הוא מתייחס לעמלק. ושימו להם מה הוא אומר, וירא את עמלק, וישא משלו ויאמר, ראשית גויים עמלק, ואחריתו עדי עובד. והוא מזכיר פה את שני הדברים ההפוכים האלה, ראשית ואחרית. ראשית גויים עמלק, עמלק הוא ראשית, כאן, עכשיו. אבל באחרית אין לו מקום. הוא הולך להיעבד, לא להיות, ואחריתו עדי עובד. יש לנו פסוק מקביל שאומר בדיוק הפוך בקשר לעם ישראל בנבואת ירמיהו, פרק ב'. ויהי דבר השם אליי לאמור, הלוך וקראת באוזני ירושלים לאמור, כה אמר השם, זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרועה. שימו לב לפסוק הבא, קודש ישראל להשם, ראשית תבואתו, כל אוכליו יאשמו, רעה תבוא עליהם נאום השם. וכאן אנחנו מוצאים בדברי הנבואה, בספר במדבר, בנבואת בלעם, ראשית גויים עמלק, ובנבואת ירמיהו, כתוב קודש ישראל להשם ראשית תבואתו.
צריך לדעת שבעולם הזה יש שתי רשיות. יש את עם ישראל, שהקדוש ברוך הוא מכנה אותם פה. ראשית התבואה זה הביקורים, נכון? הדבר הראשון שלו, זה הראשית, ההתחלה, הבכור, הבכורה, הביקורים. עם ישראל בעולם נמשל לביקורים אצל הקדוש ברוך הוא אומר שזה ראשית תבואתו, וזה קודש ישראל להשם ראשית תבואתו. אז במדרגת הראשית של הקדושה נמצא עם ישראל. בצד השני לגמרי יש ראשית שהפוכה מהקדושה, שהיא ראשית של טומאה, ושם נמצא המלאק. ראשית גויים המלאק. עכשיו ההבדל, לכאורה זה ראשית וזה ראשית, אלא שלראשית של המלאק אין אחרית. ולראשית של ישראל יש אחרית. אחרית הימים. כדי להבין את הדברים יותר לעומק בראשית, או יותר נכון האחרית של ישראל ועמלק. אז קודם כל, כמו שאמרתי, אני לא אספיק עכשיו את הכל. אני רק אומר את עיקרי הדברים. בהגדה של פסח, אנחנו אומרים, זאת אומרת, מזכירים את הפסוקים, מאיפה באה ההגדה, העניין של הצורך להגיד, הגד. כי איש עלך בנך מחר למור ואמרת, והגדת לבנך, כי היא שלחה בנך מחר. אומר רשי שם, מה זה מחר? יש מחר שהוא מחר, ויש מחר שהוא לאחר זמן. מחר זה בעתיד. עכשיו זוכרים, ראינו את המילה מחר בכל המאבק של עמלק בישראל, ותמיד עמלק, כמו שהמדרש אומר, עמלק הולך ליפול למחר, למחרת. המחר הזה, זה האחרית. לישראל יש אחרית. יאספו ואגיד לכם את אשר יקרא אתכם באחרית הימים. כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. יש להם שייכות לאחרית. עמלק יש לו קיום מאוד חזק כאן במסגרת של העכשיו, והוא לא יהיה באחרית. אחריתו הדי עובד. כתוב שכל האומות עתידים להתקן לעתיד לבוא, אם הם יחזרו לדרך הישר, אבל לעמלק אין מקום באחרית הימים. הדי עובד. עכשיו, המדרש מביא את הדבר הזה באופן מאוד מעניין, כבר בלידה של יעקב ועשיו, של התאומים יעקב ועשיו, על הפסוק שכתוב שם, ויאמר השם, והתרוצצו הבנים בקרבה. ותאמר, אם כן, למה זה אנוכי? מה זאת אומרת שהם התרוצצו בקרבה, כן? אז רשי אומר, והתרוצצו הבנים בקרבה, אני מדבר עוד פעם על ההיריון של יעקב ועשיו, והתרוצצו, מתרוצצים זה עם זה ומריבים בנחלת שני עולמות. על מה הייתה התרוצצות? על מה היה המאבק? בבטן של יעקב ועשיו, על שני העולמות. מה זה שני העולמות? העולם הזה והעולם הבא. יותר מאוחר, כהמשך של המאבק הזה, כתוב שבסיפור של מכירת הבכורה, נכון? אז בא עשיו, שהוא איש שדה עייף ורואה את יעקב, מכין לעצמו נזיד עדשים במטבח, והוא מבקש ממנו, על איתנינה מן האדום האדום הזה, נכון? מה אומר לו יעקב? ויאמר יעקב, מכרה כיום את בכורתך לי. מה זה כיום? מכרה את בכורתך לי, מה זה מכרה כיום את בכורתך לי? מה עונה לו עשיו? ויאמר עשיו, הנה אנוכי הולך למות, ולמה זה לי בכורה? אז על מה הוא מדבר? הוא מדבר על ההולך, אני הולך לקראת. לקראת מה אני הולך, אומר עשיו? לקראת חידלון, לקראת מוות. אז מה אני צריך את הבכורה? אז מוזכר פה ההיום, שזה ההווה, העכשיו, והעתיד. יעקב אומר לו, מכרה כיום את בכורתך, לי צריך להבין את זה. ויאמר יעקב, אז אני אקרא את זה ברצף. ויאמר יעקב, מכרה כיום את בכורתך, לי. אומר לו עשיו, ויאמר עשיו, הנה אנוכי הולך למות, אני הולך לקראת חידלון, ולמה זה לי בכורה? ויאמר יעקב, היא שבעה לי כיום. ושוב חוזר העניין של היום. אומר אז המדרש, מכרה כיום את בכורתך לי. אומר המדרש, זה ילקוט שמעוני בבראשית, כשהיו יעקב ועשיו במעי אימן, אמר לו יעקב לעשיו, אחי, שני עולמות הם, העולם הזה והעולם הבא. העולם הזה יש בו אכילה ושתייה ומשא ומתן, לישא אישה ולהוליד בנים ובנות. אבל העולם הבא אין בו כל הדברים הללו. רצונך תול אתה העולם הזה, ואני אתול את העולם הבא. שנאמר, מכרה כיום את בכורתך לי. מה זה כיום? כאותו היום שהיו בבטן אימם. מיד,
כפר עשיו בתחיית המתים, שנאמר, הנה אנוכי הולך למות. אין שום דבר מעבר לעולם הזה. אין שום דבר אחרי המוות. הנה אנוכי הולך למות. אותה שעה נטל עשיו חלקו העולם הזה, ויעקב נטל חלקו העולם הבא. וכאן אנחנו רואים שבעצם יש מחלוקת, יש חלוקה בין יעקב לעשיו, שעשיו הוא איש העולם הזה, ויעקב הוא איש העולם הבא. אגב, בזה שהוא מכר את הבכורה, עשיו ליעקב, הוא נתן לו חלק בעולם הזה גם כן. וזאת בעצם הברכה שיצחק נתן לו יותר מאוחר, הוא אמר לו, הוא נתן לו, גם הנה מיטל השמיים, ויתן לך אלוהים מיטל השמיים ומשמעה הארץ ורוב דגן ותירוש, כי לכאורה, למה מגיע לו משהו בעולם הזה אם החלק שלו זה העולם הבא? רק עשיו מכר לו גם חלק בעולם הזה. אבל מה שברור, שלעשיו אין חלק לעולם הבא. וזה הפירוש שעשיו נופל למחר. עשיו הוא איש העולם הזה, העולם הזה שייך לו. אנחנו נמצאים עכשיו בגלות אצל עשיו בעולם הזה. עכשיו, העולם הבא לא שייך לעשיו. כמו שכל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, כל אומות העולם אין להם חלק לעולם הבא, חוץ מחסידי אומות העולם, ועמלק מתוך זרעו של עשיו הוא בוודאי לא שייך לזה, אין לו שייכות לחסידי אומות העולם, ולכן כמו שכתוב, ואחריתו עדי עובד. התפיסה של עמלקי, כמו שכתוב בישעיהו, אכול ושתו כי מחר נמות. הנה אנוכי הולך למות. בוא נהנה מהרגע, נהנה מהעולם הזה. אין המשך, אין מחר. גם במאבק במעבר יבוק, נכון? כתוב שוילחם איש עמו, ויאבק איש עמו עד עלות השחר. מי זה היה האיש הזה שנאבק ביעקב? שרו של עשיו. מתי הם נלחמים? כל הלילה. מה קורה בבוקר? ויאמר שלחני כי עלה השחר. הנה, מגיע המחר. וכשמגיע המחר, אין לי. אני מתבטא למחר. ולכן החוכמה היא להחזיק אותו עד המחר. כלומר, לפחות למנוע ממנו, או להיאבק עמו, להתמודד איתו עד המחר. כי כל הכוח שלו זה העולם הזה. בואו נסיים בדבר הבא. כשפוגש יעקב את עשיו, אחרי המאבק במעבר יבוק, הרי הוא בא אליו עם כוח של 400 איש, בסופו של דבר זה נגמר שם עם חיבוקים ונשיקות, נכון? כלומר, הוא לא נלחם בו בגלל שיעקב הכריע את השר של עשיו במאבק במעבר יבוק. עכשיו, מתפתח אחר כך ביניהם דו-שיח, בין עשיו ליעקב. עשיו מציע ליעקב, ויאמר, נשאה ונלך ואלך לנגדך. אני פה עם כוח של 400 איש, אז בואו אני אלווה אתכם, יש לכם פה עכשיו ליווי צבאי כדי שלא יפגעו בכם מי שיכול לפגוע בכם. כך מציע עשיו ליעקב, יעקב מסרב. ויאמר אליו, אדוני יודע כי הילדים רכים והצאן והבקר עלות עליי ודפקום יום אחד ומתו כל הצאן, אני לא יכול להריץ אותם, החיילים שלכם, חיילים צעירים, הם הולכים בקצב של צבא, אני הולך יותר לאט, לכן זה לא מתאים. אני לא צריך את הליווי שלך, אוקיי? יעבור נא אדוני לפני עבדו ואני את נהלה לאיתי לרגל המלאכה אשר לפניי ולרגל הילדים עד אשר אבוא אל אדוני סעירה, כך כתוב. אומר לו, אני אגיע יותר מאוחר, לאן אני אגיע? אליך, לסעיר. זה לא היה מגמת פניו של יעקב, יעקב לא התכוון להגיע לסעיר והוא גם לא הגיע לסעיר. הוא נסע סוכותה, אחרי זה היה בבאר שבע, בחברון, הוא לא, מעולם לא הגיע לסעיר. אז מה הוא אומר לו כאן, עד אשר אבוא אל אדוני סעירה? כתוב שם אגב בהמשך עוד דבר, ויאמר עשיו, אציג הנעימך מן העם אשר איתי. יעקב אומר לו, עשיו אומר ליעקב, נכון, אין טעם שכל הקבוצה הזאת של 400 איש, אבל אני אציג לפחות כמה חיילים אני אשאיר איתך. יעקב מסרב גם לזה, הוא לא רוצה בכלל קשר איתו, ויאמר, למה זה? אמצא חן בעיני אדוני. ואז מה כתוב? וישוב עשיו ביום ההוא, וישוב ביום ההוא עשיו לדרכו סעירה, ביום ההוא. ביום ההוא, שוב אנחנו רואים פה את היום ואת המחר, אז אם כן הוא חוזר לסעיר. רש"י, על המילים שאמרנו קודם לכן שהם טעונים עברה, מה פירוש יעקב אומר לו, יעבור נא אדוני לפני עבדו ואני את נעלה לאיתי לרגל המלאכה אשר לפני ולרגל הילדים, עד אשר אבוא אל אדוני סעירה. אומר רש"י, עד אשר אבוא אל אדוני סעירה, הרחיב לו הדרך.
כלומר, הוא קצת העריך או הגזים, שלא היה דעתו ללכת אל העצוקות. אמר, אם דעתו לעשות לי רעה, ימתין עד בו אי אצלו. והוא לא הלך. אז רש"י מצטט פה את מדרש רבה. ואימתי ילך, הרי אם הוא אמר, אז זה גם יקרה. יעקב הוא איש אמת. תיתן אמת ליעקב. אז אם הוא אומר, עד אשר אבוא אל אדוני שעיר, אז זאת אומרת שמתישהו זה יקרה. אז מצטט רש"י את המדרש, מדרש רבה, ואימתי ילך, בימי המשיח, שנאמר, ועלו משיעים בהר ציון לשפוט את הרי סב. הפסוק הזה הוא פסוק בעובדיה, ועלו משיעים בהר ציון לשפוט את הרי סב, היה שם למלך על כל הארץ, והפסוק הזה מדבר על אחרית הימים. ואגב, בספרי קבלה כתוב, מי זה משיעים בלשון רבים? משיעים זה משיח בן יוסף ומשיח בן דוד, שבאחרית הימים עתידים לשפוט את הרי סב. מה זה הרי סב? צריך לדעת, יש שני הרים בעולם בלבד. רק שני הרים יש בעולם, הר ציון והר עשיו. והנביא עובדיה מדבר על אחרית הימים, כלומר, באחרית הימים מתברר שיש רק שני הרים, הר ציון והר עשיו. ומהר ציון יבואו המושיעים, שכאמור הם משיח בן דוד ומשיח בן יוסף, לשפוט את הר עשיו. בואו נסביר את זה ובזה נסיים, נעשה סגירה של העניין. הר זה מקום בולט. כלומר, אם יש לך שטח מישורי, ולפתע יש איזה הר באמצע, אז ההר הוא מאוד בולט בשטח. כאן, ברמת הדימוי, הר זה משהו גדול, שבולט באמצע שטח מישורי. יש כאמור שני הרים כאלה בעולם, ושני הרים האלה הם בעצם שתי תפיסות העולם שישנם בעולם, שמסביב להם יש את ההתגוששות של והתרוצצו הבנים בקרבה, ומסביב להם יש את ההתגוששות של שני לאומים ממאייך ייפרדו לאום מלאום יאמץ, הר אחד או אידיאולוגיה אחת, האידיאולוגיה של יעקב שאותה מייצג עם ישראל, והאידיאולוגיה ההפוכה ממנה, שהיא הר בפני עצמו, רק זה הר מנוגד להר שנקרא הר ציון, זה הר עשיו. הר ציון זה כמו שאומר הפסוק בישעיהו, פסוק מאוד מפורסם ומוכר בפרק ב', כי מציון תצא תורה ודבר השם ירושלים. זה הר ציון. המילה ציון זה מלשון ציון, מקום מצוין, מקום מיוחד במינו, מקום שונה. לציין משהו זה לייחד אותו, כן? מה הייחודיות של הר ציון? מה זה ציון? ציון, ותחזינה אלינו בשובך לציון. ציון זה אותו מקום ששם, משם יוצאת האמת הרוחנית לעולם. זה אגב פירוש המילה האמיתית, שעשית רחה לקח אותה והפך אותה לגמרי, כמו שהוא עושה בכל דבר. עשה מזה ציונות. ציון זה תורה. ציון זה כי מציון תצא תורה, הוא דבר השם ירושלים. זה ההר. ההר הזה, תתגלה עליונותו על ההר השני, הר עשיו, זה הר ההפוך לגמרי. הר ציון, בואו נסביר את זה, הר ציון זה תורת השם, כי מציון תצא תורה ודבר השם. השם זה הבורא שברא את הבריאה. עכשיו, הבורא מסתתר. לא רואים, אפשר להתבונן בבריאה, להתפעל מיופיה, ולא לראות את הבורא. כמו שאומר הנביא ישעיהו, אכן אתה אל מסתתר. אבל כל האידיאולוגיה של עם ישראל, אברהם, יצחק, יעקב והלאה, כן? זה לחבר את השמיים ואת הארץ. סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה, ועל זה אומר יעקב, כשהוא רואה את חזון סולם יעקב, וזה שער השמיים. אין זה, כי אם בית אלוהים וזה שער השמיים, סולם זה מקום שמחבר את הארץ עם השמיים. המתנגד הגדול לחיבור הזה זה עשיו, והגרעין הקשה שלו זה עמלק. שכל עניינו לנתק בין ישראל או בין העולם, בין הבריאה לבין הבורא, ולהתעלם מן הבורא ולטעון שהוא לא קיים בכלל. לכן עמלק תוקף את עם ישראל מיד אחרי שהם יוצאים ממצרים, אחרי שנודעה יד השם בעולם, וכל אומות העולם תיפול עליהם ממטה ופחד, נמוגו, אבל עמלק לא מתרגש מזה. והוא רוצה לעשות את הניתוק שבין הבריאה ובין הבורא. וזה הר עשיו. הר עשיו זה הר שהוא בועה של הארץ, כי עשיו הוא איש שדה, הוא עם הארץ, והוא לא מחבר, והפוך, הוא מתנגד לחיבור, הוא מנסה להתכחש לאלוקים בכלל. ולכן הקדוש ברוך הוא אומר, אני אסגור איתך חשבון, אבל באחרית הימים. כי בינתיים, עד אחרית הימים צריך את האלטרנטיבה לאמת כדי לאפשר בחירה.
ואחרי הימים שתסתיים תקופת הבחירה, לא יהיה צורך יותר בשקר הפיקטיבי שהוא כאילו אלטרנטיבה לאמת, כי אז תתגלה האמת, הוא מלאה ארץ דעה את השם, כמיים לים יחסים. וזה מה שהולך להיות באחרית הימים. ולכן אין מקום לעמלק באחרית הימים. כי כל עניינו של עמלק זה לנצל את ההסתר כדי לטעון שאין אמת. ברגע שתתגלה האמת, כל עמלק מתבטל, כי זה כל מהותו. ולכן הנפילה של עמלק היא תמיד למחר. מחר זה אחרית הימים. וזה סוד העניין בעומק של הדברים, וההסבר של המחר הזה בכל המקומות שראינו. בואו נזכור אותם עוד פעם בקצרה. המלחמה הראשונה, ויבוא עמלק וילחם עם ישראל ברפידים, ויאמר משה ליהושע, צא ילחם בעמלק, מחר אנוכי ניצב על ראש הגבעה ומטה אלוהים בידי. שאול הורג את עמלק ושמואל הורג את אגג למחרת. במגילת אסתר, מחר אני אגלה לך למלך, כן? ולמחרת עולים את המן. ביום י"ג באדר, אחשוורוש שואל את אסתר אם היא רוצה את בקשה, הוא אומר, ומחר יעשה כדבר המלך. דוד המלך, הוא מכה את העמלקים למחרתם, כי לימודים עמלק, זה המדרש, זה בעצם מה שניסינו לבאר היום, את דברי המדרש הזה, שלמוד עמלק ליפול למחר. ולכן כל מה שאנחנו צריכים זה סבלנות. צריך להחזיק מעמד. בינתיים חושך, בלילה אפשר הם נאבקים, והוא נותן לנו מכה בכף הירך. זה בלילה. אבל עוד מעט יאיר השחר, וכשיאיר השחר יתברר השקר, וכשיתברר השקר, אז נבין שהיה שווה לסבול את כל מה שסבלנו לאורך הזמן הזה, כדי להגיע אל עלות השחר, אל המחר. וזה הסבר שפורים לא עתיד להתבטל לימות המשיח. למה? כי אמנם מה שהתגלה בפורים אז, זה בעצם מה שהולך להתגלות בגדול באחרית הימים. ולכן כשיבוא עניין אחרית הימים, פורים לא יתבטל אלא יקבל משנה תוקף, כאשר פורים בעצם הוא הציון של העכשיו, סליחה, אנחנו מציינים עכשיו בתוך החושך של הלילה והגלות, בתוך המצב העכשווי, את מה שעתיד להיות באחרית הימים. ועל זה אגב רש"י אומר גם בשמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. רש"י אומר על הפסוק הזה בספר דברים, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. השם שהוא אלוקינו אתה עתיד להיות אלוהי כל העולם באחרית הימים. כלומר, אנחנו היום אומרים שהשם הוא אחד ואומות העולם ידעו אז את מה שאנחנו יודעים היום. אומות העולם כולם חוץ מעמלק. כי אחריתו עדי עובד במהרה בימינו אמן.